אני אופיר פורמן, מחברת סדרת נפילת המסדר. אני שמחה לארח היום את יותם דפיילר אבני בשרשרת ספרות, בערוץ הפודקאסט הקהילתי סיפור 555. שלום יותם. יותם הוא סולן להקת המטאל הישראלית, Pray for Nothing, ומדריך D&D מגניב במיוחד. אני הייתי רוצה שהמדריך D&D שלי יהיה סולן בלהקת מטאל, אבל היום הזמנתי אותו להצטרף אלינו בכובעו כסופר פנטזיה עצמאי. בשנת 2025 יצא ספרו הראשון והמנוול כל הממלכה, ובימים אלו ממש נמצא ספרו השני על כנפיים שגויות בקמפיין מימון המונים לקראת יציאה לאור. יותם, צהריים טובים, מה שלומך? צהריים טובים אופיר ושלום לכולם. בוא תספר לנו קצת על הספר החדש. אתה יכול להוסיף גם מילה על כל הממלכה, לדעתי, שידעו ככה כמה מגוונים הספרים שלך. על כנפיים שגויות זה ספר האימה הקוסמי הישראלי האותנטי, על נערה בת 15 מקיבוץ בגליל המערבי בשנת 1999, שמגלה שכל עולמה הולך ומתפרק ככל שאנחנו מתקדמים בסיפור. אני לא יודע כמה ספרים של אימה קוסמית, אימה בסגנון לאבקראפט וצ'יימברס ולונג נכתבו בישראל, היו כמה, אבל אני חושב שרומן ארוך של 400 פלוס עמודים, אני חושב שאני הראשון. אז כמו שכל הממלכה, שהוא ספר הנבלים הראשון שנכתב בישראל בפנטזיה האפית, אני אוהב קצת להיות לא ממש לפני העדר, אבל סוג של ברוח מונדיאל חלוץ בהתקפה. אתה אוהב לחדש. בערך, כן. אני חושב יותר שזה לא ממש חידוש, זה פשוט שילוב של שני דברים שאני אוהב. זה יוצר סוג של חידוש בעולם הספרות, אבל זה יותר כמו ערבוב של שני דברים ביחד. מהמם. תוכל לתת לנו טעימה קטנה מכנפיים שגויות, ככה לכל מי שעוד יכול להתלבט ולהצטרף כמובן להדסטארט המטורף שלך. בשמחה. עכשיו, אני בכוונה מביא פרק שזה, כאילו, ניסיתי לבדוק משהו שיהיה גם ברוח מה שאנחנו מדברים עליו, שזה מה שמחבר גם את הספרים שלי, אל הספרים שלך, אופיר, שזה פחות או יותר המסר של אבות אכלו בוסר ושיני בנים ובנות תכהנה. וזה משהו שכנפיים שגויות מאוד מאוד עוסק בו, על שגיאות של הדור הראשון, אז אני אקריא ברשותכם משהו ממש מאמצע הסיפור. שתי אבל הגיבורות, בלי אסנת, ספוילרים. זה מינימום, זה ממש מעט ספוילר, אבל אני חושב שזה בכנות שאנחנו מסוגלים להקל, כדי לשרת בעצם את מה שאנחנו רוצים בהקשר של הנושא שאנחנו מדברים עליו. אז ככה, זו סצנה שקורית בין אסנת לחנשו, חנשו החברה הכי טובה של אסנת, הן נמצאות בבית חולים אחרי שאבא של חנשו גדי עבר איזה התקף, ומבינות בעצם למה זה קרה. חנשו שאפה מהסיגריה והרחיק אותה מהפנים שלי. אז אבא שלי הבטיח לפומי מהמשק שהוא יביא לו משם משהו שנקרא טאו. אפשר למצוא את זה רק בסין. היא המשיכה בשקט, דואגת שהשיחה שלנו תישאר דיסקרטית, בלתי קיימת עבור אף אחד אחר. הבנתי שאין לי צד בשיחה הזו. היה לה משהו שהיא הייתה צריכה לחלוק, ואני יכולתי רק לקבל ולסתום. אבל לא אהבתי את הכיוון שלו זה הלך. אז הטאו הזה הוא סוג של תרופה שנזירים היו לוקחים בימי הביניים כדי להגיע להערה. בגלל זה קוראים לזה ככה, טאו. זה אומר חיבור במנדרינית, כי זה משהו שמחבר אותך לעולם. נשמע לי כמו סמים, חנשו. הצלחתי להשחיל משפט, והיא מהרה לכבוש אותו. כן, נו, די, תקשיבי רגע, אוס. אני ואבא שלי לא עברנו על שום חוק. היינו במנזר בטיבט, והביאו לנו את זה לחדר, ולחדד את החושים במדיטציה. זו הייתה חוויה אחרת לגמרי, אוקיי? קחי את כל היוגה בעולם, 1000 שנים של יוגה ברציפות, ושימי בבלנדר. זה הדבר האמיתי. אני לא חושבת שזעפתי כלפי חוץ, אבל כן שהוא ידע לקרוא אותי. ידע שאני ניגשת מעכשיו בחומרה לכל מה שהיא תוציא מהפה, ושצריך לרכך אותי. עוז, תקשיבי, עשינו את זה שם בטיבט, איפה שזה חוקי, וזהו. לא נגענו בזה אחר כך, לא הבאנו שום דבר לארץ או משהו כזה, אנחנו לא מטומטמים. אז מה קרה עכשיו? אז זהו, שאבא שלי מבלה בשבועיים האחרונים כמעט כל ערב אצל פומי. הוא חוזר הביתה כשאני כבר במיטה, כמעט ישנה ונרדם מול הטלוויזיה הדולקת. יש מצב שהוא איכשהו השיג עוד קצת טאו, וזה מה שגרם לכל זה? אולי, אני לא יודעת. חנפי מצצה את לשד הסיגריה. אני לא מבינה, הפנפתי את העשן בעיוות הפנים. הוא הבטיח לפומי להביא את זה, אבל לא הבאתם את זה. ועכשיו את חושבת שהוא אישן טאו. בכל זאת, יש חורים בסיפור של החנשו. שאפה מלוא הריאות ופלטה שיעול לך וקצר, תוך ששחזרה בראשה את מה שבדיוק אמרה לי. שיט, טוב, אז כן הבאנו קצת.
היינו מטומטמים. אני הייתי מטומטמת. אבל לא נשאר לנו שום דבר בבית, אני חושבת. אוס, אני לא יודעת. היא קלטה שאני מחבירה לגמרי ותפסה אותי בכתפיים. אוס, די, אל תלחיצי אותי, לא רציתי לערב אותך. אני לא נוגעת בזה ולזה, זו הייתה מבחינתי בדיחה חד פעמית לחלוק עם אבא שלי. היינו בטיבט, שם זה חוקי, לא חשבתי שיהיה פה עניין. לכן, תגידי, את תפוקה לגמרי? התנערתי ממנה, אבל ניסיתי עדיין לכבד אותה ולשמור על טונים נמוכים. את הברחת סמים מחורבנים לארץ? את יודעת מה הם יכולים לעשות לאבא שלך על זה? מה הם יכולים לעשות לך? כן, אוס, אני יודעת, אבל אני לא בטוחה שזה מה שגרם לו להיחנק. כשניסינו את זה, היינו כל כך שלווים. זה כמו עולם אחר, זה לא משהו שאני רוצה לנסות עוד פעם. זה פשוט התאים אז לאווירה. המחשבות שלה נדדו, והייתי חייבת להחזיר אותה למציאות, ומהר. אולי אבא שלה...